שלום וברכה. היום נלמד הנהגה שרבים רבים זוגות צעירים שואלים, מתלבטים, מה הדרך הנכונה לגבי מתי לספר להורים, כשבשעה טובה ומוצלחת הזוג הצעיר, הגברת, ברוך השם, בהיריון. האם לספר, לא לספר. כשאני מדבר על צניעות, צניעות זה לא רק הדברים שהם חלילה פריצות, שההפך מזה זה הצניעות, לא. יש הרבה דברים שהצניעות יפה להם. יש דברים שהם אישיים בין האיש לאישה, בתוך הבית, שלא צריכים להוציא את זה החוצה. אחד מהם, בהנהגה, בנקיות, בדקות אני מדבר, שכאילו לא הבינו מה אני רוצה. אני מדבר בדברים שהם יותר דקים, זה הנושא הזה. ובאמת, ההנהגה הנכונה, לא לספר. מתי כן? כשכבר ניכר על האישה שהיא בהיריון, פה כבר באים ומספרים. אני רוצה להדגיש, למעט, יש מקרים שזה אחרי הרבה שנים, ויש צער גדול במשפחה, ורוצים כבר לשמח את ההורים, מקרים חריגים, אבל בסטנדרט בנורמלי, לא צריך לרוץ לספר. זו ההנהגה הנכונה, והדברים שהצניעות יפה להם, יש בהם ברכה. אין הברכה השורה, אלא בדבר הסמוי מן העין. לא בדבר השקול, לא בדבר המדוד, לא בדבר הספור. רבותיי, את צנועים, חוכמה. נשים לב לדבר הזה, כל אחד יגדיל ראש. זה לא הלכה, זה הנהגה. תודה רבה וכל טוב.